אז אנחנו רוצים לעשות מבצע של קונים ב-X באתר ומשלמים רק Y, כלומר קונים ב-500 באתר ומשלמים רק 400, או קונים ב-200 ומשלמים רק 150, או כל מספר כזה ואחר. אז אחרי שיצרנו את התגיות ובחרנו את המוצרים שאנחנו רוצים שעליהם יהיה המבצע, אפשר כמובן גם לעשות את זה על כל האתר, אנחנו גוללים למטה, הולכים ל-Woo Pricing and Discounts, יש לנו פה כמה לשוניות שונות, המבצע הזה נמצא בלשונית הראשונה של Discounts שמופיעה כבר, אנחנו לוחצים על Add New, אנחנו נקרא לזה בשם שאנחנו נבין את המבצע, זה הלקוח לא רואה, זה רק אנחנו רואים, אז קונים ב-500, משלמים רק 200 על כל הלקים באתר, זה שאנחנו נזכור שזה על מוצר של הלקים, יש פה סטטוס, אם המבצע פעיל או קבוי, נשאיר אותו פעיל, אז את החלק הראשון אנחנו משאירים רגיל, את החלק השני אנחנו גם משאירים רגיל, כי אנחנו רוצים שיהיה לנו סוג הנחה שהוא אחוז הנחה, או במקרה הזה אפשר לעשות price discounts, כאילו מחיר שאנחנו במקום קונים ב-500 משלמים 400, אז אנחנו נשנה את זה ל-price discount, ואז אנחנו יורדים למטה ל-conditions, וב-conditions לוחצים add, ופה אנחנו נרשום total, ואנחנו נחפש subtotal including tax, ואז מה זה אומר? subtotal ואנחנו באזור של הקארט, כן? אז רשמתי total, זה מראה לי עגלת הקניות שלך, של הלקוח, עם עגלת הקניות של הלקוח, ואנחנו רוצים את ה-subtotal, את העלות שנמצאת בעגלת הקניות של הלקוח, ואז אנחנו עוברים לפה ואנחנו עושים greater than או greater than ואנחנו עושים 500 או 499 כי זה יותר גדול מ-499, זאת אומרת 500 ומעלה, אז לעשות את המבצע. אז איך אנחנו נעשה את המבצע? אז אנחנו עברנו פה על price discount ויש פה discount amount, אז אנחנו נרשום פה 100, ואז מה שיקרה זה אם עגלת הקניות למעלה מ-500 שקלים אנחנו נקבל 100 שקל הנחה. אנחנו נשמור את המבצע הזה ונלך זריז לאתר שלנו, לדף הבית, לבדוק שהוא עובד כמו שצריך. כמובן לוודא שהסטטוס שלו פעיל, שיש פה מסומן ירוק. אז אנחנו נוסיף את המוצר הזה לסל, נוסיף את המוצר הזה לסל, נוסיף את המוצר. יש פה רק אחד במלאי, אז אנחנו נצטרך להוסיף הרבה מוצרים שונים. אנחנו על 380, המבצע עדיין לא תקף, עדיין לא, יפה, אוקיי, אז הנה אנחנו רואים שזה נכנס לנו אוטומטית לסל הקניות שלנו, יש לנו פה קופון מגניב, קונים ב-500, משלמים רק 200 על כל הלקים באתר, אז סליחה, טעות שלי, זה מופיע נכון, זה מופיע כקוד קופון, אז טוב שרשמנו את זה ככה כמו שצריך, אז למעשה זה עובד, אנחנו יכולים גם ללכת, רואים שהטוטל שלנו הוא 532, אבל בפועל אנחנו משלמים רק 432, יכולים לעבור לעמוד התשלום, אנחנו נראה את זה גם שם, אז רואים את כל המוצרים שהוספנו ולמטה בסוף קונים ב-400, משלמים רק 500, משלמים רק 400 על כל האתר. עכשיו אנחנו רוצים לעשות את המבצע קצת יותר מיוחד, זאת אומרת שאם אנחנו קונים ב-500 ומשלמים רק 400, אני רוצה לעשות עוד מדרגה, קונים ב-700 ומשלמים רק נגיד 500, הנחה קצת יותר שווה. אז אנחנו נלך פה ללשונית הדיסקאונטס, ואנחנו רוצים לעשות עוד אחד כזה, פשוט על מחירים שונים. אבל לפני שאנחנו נעשה את זה, אנחנו צריכים לשנות פה כמה דברים. אז אנחנו נכנסנו לפה, ל-conditions אנחנו צריכים להוסיף, רק רגע, אוקיי, אנחנו צריכים להוסיף עוד אחד חדש, ועוד פעם נחפש פה total, ואז אנחנו הולכים לעגלת הקניות, cart,
subtotal including tax, ואנחנו אמרנו בצעד הראשון שהוא מעל 500, בצעד השני אנחנו צריכים לעשות שזה פחות מ-699, פחות מ-700, כי מ-700 ומעלה יש מבצע אחר שאנחנו רוצים שיקרה, לא המבצע הזה, אנחנו רוצים שיקרה מבצע אחר. אז מ-500 ומעלה, מרכישה של 500 עד 699, יהיה לנו 100 שקלים הנחה. ועכשיו אנחנו נעשה מבצע של מ-700 ומעלה, יהיה לנו 200 שקלים הנחה. אז אנחנו הולכים לדיסקאונט אחרי ששמרנו את השינויים, או פותחים אחד חדש, אפשר אפילו לשכפל, יש פה כפתור של דופליקט, אנחנו יכולים לשכפל את זה, להיכנס לאחד הנכון כמובן, לאחד שרשום עליו קופי, נשנה את הטקסט שהלקוחות גם יראו את זה, קונים ב-700, משלמים רק 500, והמבצע הפעם הוא 200 שקלים הנחה, אז במקום 100 שקל אנחנו נעשה 200 שקל הנחה, ועכשיו אנחנו יכולים למחוק את האחד הזה, כי זה מ-700 ומעלה, ו-700. אז עכשיו כשנשמור את זה, אז כל מה שיהיה 699 צריך לרשום פה, שזה יהיה בדיוק על השקל, אז כל מה שגדול מ-699 יהיה עליו מבצע יותר שווה, אז עכשיו אנחנו נלך עוד פעם לחנות המוצרים שלנו, נמשיך להוסיף עוד לקים מגניבים לאתר, לסל הקניות, 1, 2, 3, ועוד מוצר אחד, והמבצע אמור להתחלף, מגניב, קונים ב-700, משלמים רק 500 ואנחנו רואים 200 שקלים הנחה, אז המבצע עובד כמו שצריך, יש עוד כמה אפשרויות שונות שאפשר לעשות, כלומר במקום price discount אפשר לעשות percentage discount ולעשות 20% הנחה, אז קונים ב-700 ומקבלים 20% הנחה, קונים מעל 700 ומקבלים 20% הנחה על כל העגלה, זאת אומרת שאם זה 20% הנחה זה יכול להשתנות, זאת אומרת 750 יהיה לכם 20% הנחה על ה-750, אם מישהו קונה ב-1000 יהיה 20% הנחה על ה-1000, אז זה גם מבצע מגניב שאפשר לעשות, וכן, זה שתי המבצעים העיקריים, אז המון בהצלחה.